כל החבר'ה עברו בתוכך כאילו שאת רכוש ציבורי, אבל הם לא מהסוג שהולך לכלא, הם מהסוג שהולך לקרבי, הם מהסוג שמרים את הדגל בתקסים בבית ספר ובתנועה. הם למדו בצופים איך לקשור את החבל, והרבה יותר קל לקשור בחורה. כל החבר'ה חוזרים כל לילה לביקור בתוכך, הרופאים מקשיבים, משהו זז בבטן, אבל הם לא מקשיבים לליבך, כי אין תרופה לאבן בנפש, לזה אי אפשר לעשות הפלה. הרופאים מרוצים, הניתוח הצליח, ומעכשיו את לא חולה. אף פעם, אפילו לא מדמעה של ילדה.